שלום, כאן שירות תא קולי של בזק. נא הגישו את הסיסמה שלכם. אין הודעות חדשות. הודעה מספר 1 התקבלה ביום שני בשעה 14:59. אני מדבר ניר, אני באמת לא רוצה לדבר עם אף אחד, זה לא אכפת לי. אתה תשמע, מה שאני מדבר איתך זה בשביל יותר נכון כדי לעזור במרכאות כפולות. זאת אומרת, אני חושב שהבן אדם היחיד שיכול לעזור לך במצב, בייחוד לא אכפת לי מה שעשית עם בגידות, לא בגידות, אבל בקטע הזה של הטרדה מינית כלפי הבנות, זה משהו שלא נראה לי, שזה לא נראה לי שזה בכלל קרה. אבל יש לי עדות מסוימת שאני אולי יכול לעזור, שיכולה להוציא אותך מהדבר הזה. אז אם אתה רוצה, אתה יכול להתקשר אליי תוך 10 דקות, כי אני לא רוצה שמירב תהיה פה, כי לא יודעת אפילו שאני מתקשר אליך. אז אם בא לך תתקשר, 04-69-60-742. אם לא, אז לא. ביי. סוף ההודעה. תחילת ההודעה. אני מדבר ניר, אני באמת לא רוצה לדבר עם אף אחד, זה לא אכפת לי. אתה תשמע, מה שאני מדבר איתך זה בשביל יותר נכון כדי לעזור במרכאות כפולות. זאת אומרת, אני חושב שהבן אדם היחיד שיכול לעזור לך במצב, בייחוד לא אכפת לי מה שעשית עם בגידות, לא בגידות, אבל בקטע הזה של הטרדה מינית כלפי הבנות, זה משהו שלא נראה לי, שזה לא נראה לי שזה בכלל קרה. אבל יש לי עדות מסוימת שאני אולי יכול לעזור, שיכולה להוציא אותך מהדבר הזה. אז אם אתה רוצה, אתה יכול להתקשר אליי תוך 10 דקות, כי אני לא רוצה שמירב תהיה פה, כי לא יודעת אפילו שאני מתקשר אליך. אז אם בא לך תתקשר, 04-69-60-742. אם לא, אז לא. ביי.